וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. פרשה הזאת יעקב אבינו כל הצרות שלו מתחילות הכי קשות. לא מספיק שסבל מעשיו, סבל מלבן. הבת שלו נאנסה על ידי שכם בן חמור, ארור. ואחר כך, הפרשה הזאת הבן שלו יוסף נמכר. ובלי סוף צרות היה לו ליעקב אבינו. לכן אתם תראו שכל הפרשיות שמדברות על יעקב אבינו פותחות בוואי. ויצא, מה הוואי שהיה שם? ברח מעשיו, פגע בלבן. וישלח, ניצל מעשיו, בא שכם ואנס את הבת שלו. וישב, יוסף. ויהי, זה הפרשת מקץ, ויהי מקץ, זה בנימין ושמעון, לקח אותם בשבי יוסף. ויגש, איזה צער היה שם של וי, כתוב שם, הפסיד 33 שנה על התשובה שהוא נתן לפרעה. ושאל אותו, בן כמה אתה? וואלה תגיד בין 130 וחלס, לא? ואומר יעקב אל פרעה, ימי שני מגוריי 30 ומעט שנה, מעט ורעים היו ימי שני חיי, ולא השיגו את ימי שני חיי אבותיי בימי מגוריהם. מעולם לא ניתנה תשובה מסובכת כל כך לתשובה כל כך, לשאלה כל כך פשוטה. שאלו אותך בין כמה, תראה כמה הוא מדבר. על זה שהוא אמר לג תיבות, 33 תיבות, הורידו לו מהחיים 33 שנים. זה היה וי. מקץ, ויהי, הווי שהיה ליעקב שמה, שהורידו לו 33 שנה מהחיים על זה שהוא כיתר, על זה שחס ושלום כביכול בערכים שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים, הוא מתרעם, לא היו ימים שלי, ימים שלי, ימים רעים הוא אומר, מעט ורעים היו ימי שני חיי, על זה 33 שנה, עכשיו אם תספור אין שמה 33 תיבות, אלא מה? עם השאלה של פרעה, ויאמר פרעה יעקב כמה שני חייך, גם על השנים האלה הורידו לו, גם על התיבות האלה הורידו לו מהחיים. עכשיו השאלה, מה הוא השם? מלא הוא השם שהוא דיבר. אז תוריד לו כמה שנים שהוא דיבר. למה גם פרעה? היה צריך אדם להתפלל שלא יבוא תקלה על ידיו, על ידי אף אחד. ועצם זה ששאל אותו כמה שנים, זה כבר שאלה אצלך יעקב, למה לא התפללת שלא יצא תקלה על ידך? אחר כך ויחי, וי רואה את הצאצאים של יוסף בר מינן מה שיצאו מהם. אז אתה רואה, ויצא, וישלח, וישב, ויהי מקץ, ויחי, כל זה וי וי וי, כי יעקב אבינו עליו השלום מלא בצרות, לא סתם הוא נקרא בחיר האבות. מי שאוהב את השם הוא יואב השם, את אשר יואב השם יוכיח. את מי שהקדוש ברוך הוא אוהב, הוא מנסה אותו, הוא בודק אותו, הוא רואה אם הוא עבד שלו אמיתי נאמן. כמו שאומר המדרש על היוצר קנקנים, הוא אומר שמה מי שיש לו קנקן, לוקח פטיש, נותן מכות קלות על הקנקן, לראות שהקנקן חזק ואיתן. אבל אם יש לו קנקן שהוא כבר יש לו סדקים, הוא לא ייקח עם הפטיש, אפילו לא מכות קלות. ולמה? רבי שמעון, תסגור את החלון, אני לא יכול לשמוע את עצמי. למה הוא לא נותן מכות קלות לקנקן שהוא כבר שבור? למה? יישבר לו הקנקן. אומר המדרש אותו דבר קודשה בריך הוא השתבח שמה, כשהוא רוצה לבדוק ולבחון, השם צדיק יבחן את מי שהוא אוהב, אברהם אבינו, אברהם הוא אבי, נתן לו 10 ניסיונות כדי להרים אותו, הניסיון הכי גבוה היה כדת הבן שלו, והיה אחר הדברים האלה, והאלוהים ניסה את אברהם, אומר רבנו בחיי, ניסה מלשון רם וניסה התרוממות, רצה להוכיח לכל באי עולם שהוא אוהב שלי, מה אני אומר לו הוא יעשה, ולכן אם הקדוש ברוך הוא אוהב מישהו נותן לו ניסיונות ואם האדם יעמוד בניסיונות האלה אחרי הניסיון פתאום הוא יקבל איזה מתנה יקבל איזה צ'ופר אדם רואה איזה אישה בר מינן הולכת ברחוב וזה בדיוק מה שמגרה את היצר הרע שלו לא איזה אחת ראיתי איזה אחת במיאמי הייתי במיאמי אז אחד מדבר איתי פתאום אומר שמה ישראל רבנו אל תסתכל אמרתי לו מה קרה מה קרה פתאום אני רואה איזה אחת ומקלטום לא גוף ולא דמות הגוף, דדה. אמרתי לו, על זה אתה משחק אותה שאתה שומר את העיניים שלך? זו מצווה, תסתכל עליה עכשיו, זו מצווה. ספרים אנשים מגזימים, מגזימים. צריך להיות בטעם, בטעם. גם ההנהגה אמורה להיות ראויה למדרגה שלך. אז זה צריך אדם הרבה רואה עכשיו איזה אישה, וזה בדיוק מה שהוא אוהב, ישבור את, את עצמו, יוריד את העיניים, יבקש משאלה, כותב הרב חידה, זה סגולה שהיא תתקיים באותה שעה. עוד הוא אומר, אם אתה רואה אישה, הנה עוד מעט יוסף, יש את פוטיפר הממזרתה, מנסה להפיל אותו ברשת שלה,
אם רואה אישה ולא רוצה לחס ושלום שיצא ממנו טיפות לבטלה, כיוון שאומרת הגמרא בעבודה זרה חף, אדם מערער ביום, רבי פנחס בן יאיר אומר, מערער ביום רואה טומאה בלילה. ולפעמים זה בעל כורחו, לא שהוא שיחק עם המחשבה, אם שיחק עם המחשבה זה פושע, זה אסור, מחשבת זנות, דף י' ב' עמוד ב', ולא תטור אחרי לבבכם, זו מחשבת הלב, זה האווירה של העריות. זה אסור לאדם לחשוב בכלל, זה אחד, שתי איסורים אסור בחשיבה. אחד, לחשוב על עריות, שתיים, לחשוב על עבודה זרה. כל העבירות האחרות אין איסור לחשוב עליהן. אבל חשבת לעבוד עבודה זרה חס ושלום, חשבת על עריות, על שתיהם עצם המחשבה זה איסור. הוא יקבל על זה עונש. אבל חשב לאכול חזיר ולא אכל חזיר, הוא לא מקבל עונש על המחשבה. אבל אלה זה אסור. אז עכשיו כותב מרן החידה, אם אתה רואה אישה ברחוב ואישה יפה ואתה מפחד, ראית אותה בעל כורחך. הבן איש חי כותב, אין אדם רואה בעל כורחו אלא אם כן פעם ראה ברצונו. היה כמה פעמים שסובבת את הראש מרצון, אז עכשיו שאתה תחליט להתחזק, זהו אני שומר את העיניים, יביאו לך עוד הפעם אישה. אין אדם עובר בשוגג ובאונס, אלא אם כן עבר ברצון ובמזיד. אז אדם צריך להתפלל על זה, שים על זה צדקה, ישמור את העיניים שלו. דף ח' עמוד א' מסכת סוטה, הגמרא אומרת, אמר רב הגמירי, אין יצר הרע שולט אלא במה שעיניו רואות. עין רואה, אומרת הגמרא בברכות סמך ז', בירושלמי, עין רואה ולב חומד וכלי מעשה גומרים. אז צריך אדם לשמור על העיניים שלו מאוד מאוד. אומר הרב חידה, שאם אתה רואה אישה ואתה לא רוצה חס ושלום שיצאו טיפות מלמטה, תירק, תעשה ככה, כיוון שזה גם נקרא ברית, זה ברית הלשון, ולמטה נקרא ברית המאור. שתיהם מחוברים מצד אחד לגוף, ושתיהם מקושרים. הוא אומר, אם אתה רוצה לדעת אם אדם פגום בברית, תראה אם הוא מקלל. תראה אם הוא מנבל את הפה שלו. אם הפה שלו מקולקל ומלוכלך, תדע גם שמה הוא מקולקל ומלוכלך. ואם הוא בורר את המילים יפה ונקי, תדע גם שמה יפה ונקי. הוא אומר, אם אתה לא רוצה לראות טיפות לבטליים אחרי זה שראית איזה משהו, איזה אשת פוטיפר אחת בגאולה, אתה לא רוצה, ויש, לא חסר שם כמה אנשים, היא והבת שלה והבת בת שלה. כולם מסתובבות שם עם הפאות הארוכות, עם הפנים, עם הרולים, עם הבגדים המנוצנצים והאדומים והצמודים והחציות מעל הברך והכובע. על מי את עובדת שאת שמה כובע אם זה חצי ראש גלוי? על מי את עובדת? אל תשימי, מה זה אחרת הזה? מה זה אחרת הזה? כובע צריך להיות מכסה את הכל, את כל השיער. רק היא לא מרגישה ביטחון. בסדר, כל אחד יש לו את העקדת יצחק שלו, את המסירות נפש שלו. את שמה כובע, שימי כובע. את לא רוצה, יש כבר שאלה בפוסקים, כבר ראיתי מהאחרונים שאומרים מה עדיף, שהיא תשים לך את הכובע כאן, שמה לך את הכובע כאן. רואה 4-5 אצבעות רואים, עוד גם עושה ככה, אבו עגלה, שיראו לה את כל השיער שלה ומוציאה שמונצים. איפה זה? זה כל קמחה קמחה ולא קמחה די קמחי, תפתחו את הגמרא במסכת יומא דף ממ"ז, זוהר פרשת נשא דף קכ"ז, כמה קמ"ז, כמה כתב על זה דברים איומים? אז זאתי, צנועה, בשביל זה צוחה לבנים צדיקים, אחרי זה באים צועקים, למה הילדים ככה? תהיו צנועים, את תקבלו ילדים טובים. הגמרא יחידה כותב, אם אתה ראית איזה אשת פוטיפר אחד ואתה מפחד לראות טיפות לבטלה, תירק, ואז יצא טיפות מפה, לא יצא טיפות משם. הוא אומר ככה, זה הסגולה שקיבלתי מפי רבותיי. אמרתי את זה בקהילה שלי במיאמי פעם, פתאום אני רואה את כולם, טו, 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 טו. כולם שם התחילו לרק. למה שם באמת יש את פוטיפר מחפשת קורבנות. אז זה אדם צריך לשמור על העיניים שלו, ולמדנו את זה מהפרשה אצל יוסף, ולא שמע אליה לשכב אצלה להיות אימה. אומרת הגמרא למד וסוטה למדי יומה, שהייתה מלבישה לו בגדים בלי סוף כדי להפיל אותו. רצתה להוריד אותו לתאומות. אדם מפגום את הברית שלו, זה לא סתם נקרא יסוד. למה זה נקרא יסוד? זה, כל היסוד הרוחני עומד על זה. אני חייתי הרבה שנים בניו יורק, בארצות הברית, וכשהגעתי פעם ראשונה לניו יורק, הייתי בטוח בניינים, גבוהים. אז אמרתי להם, כאן הכל בתים פרטיים, איפה כל הבניינים, גורדי שחקים שרואים את זה בתמונות? אמרו לי, לא, זה מנהטן, אתה נמצא בקווינס. ממנהטן, כולה יושבת על הסלע. זה אמריקאי אחד קנה את כל האדמה הזאתי מאינדיאני ב-16 דולר. זה כל האדמה, כל מנהטן. אתם יודעים איזה אדמה יקרה זאתי? משהו פליות. אז אני שאלתי, ניו יורק מחולקת לחמישה חלקים. פייב טאונס, קווינס, ברוקלין, ברונקס, מנהטן. אלה החמישה.
למה רק את מנהטן בנו לגובה? למה את כל הארבעה חלקים כולם נחותים? במנהטן גבוהה, אתה לא רואה את השמש. אתה הולך בצהריים מרוב גורדי שחקים, לא משנה, הוריד להם שם, הקדוש ברוך הוא, איזה שתיים, בבן לדן ששלח אותו, אבל אתה רואה גורדי שחקים עצומים. למה לא בונים את זה גם ככה בארבע מקומות אחרים? אמרו לי, מנהטן יושבת על סלע. בגלל שהיא על הסלע, אפשר להכניס יסודות עמוקים ולבנות גבוה. אבל כל האחרים בנויים על אדמה רגילה, זה לא פשוט כל כך לבנות בכזה גובה. עכשיו אתה תבין למה זה נקרא שמירת הברית, נקרא יסוד. אם היסוד נקי סלע, אפשר לבנות איתו גבוה, ברוחניות, בגשמיות, השם נותן לו. הוא ידע, דפים, ישר והפוך, עמודים, גמרות, ראשונים, אחרונים, יקבל פרנסה, יקבל נחת. כי היסוד נקי, אז בונים לגובה, כי היסודות נקיים. אבל אם היסוד רעוע, עוברת איזה מישהי, אני הייתי בניו יורק, דיברתי עם איזה מישהו, אני מדבר איתו, ותוך כדי הדיבור, עברה שם איזה בחורה אחת. אז הוא אומר לי, טוב הרב, אז בהלכות שבת, אז מה אתה אומר? אז זה מותר או שזה אסור? מה אתה אומר? זה אפשר לך? תתן הסתירה! אמרתי לך, חביבי, מול הרב! מה אתה? עוד מול הרב! איפה העירת שמיים שלך? מה, אתה לא מתבייש? הוא אומר לי, מה אני אעשה? אני יצר הרע. אמרתי לו, אתה יצר הרע. מה זה יצר הרע? לא, שלום דבר, סיפרתי את זה פה כמה פעמים, שהייתי שם בברוקלין, ישבתי באיזה בית כנסת, כתבתי איזה תשובה בהלכה, ונכנס איזה זקן בן 60 ו... 70 כבר היה, 68 היה. נכנס, אומר לי, יא רבי, יא רבי, איזה יצר הרע, רבי. אמרתי לו, איזה יצר הרע, סבא ג'פטו, איזה יצר הרע. הוא אומר לי, איזה יצר הרע, הולך רואה. מי שלא ישבור את עצמו שהוא צעיר, הוא לא יצליח לשבור את עצמו שהוא זקן. מי ששבר את עצמו שהוא צעיר, יהיה לו כוח לשבור את עצמו שהוא זקן. תראו זקנים שאין להם עצבים, לא תקנו את המידות שלהם, כל דבר קטן מפריע להם. ילדים רצים בבית כנסת, שקט, ההוא שקט, ההוא, כל דבר מהיר. לא יכול לסבול. עד שחזל אומרים בדף יוטט במסכת ערכין, סבא בביתה, פחה בביתה. אם יש סבא בבית, זה כמו פחה בבית. לך תשרת אותו, לך תעשה לו, לך תביא לו, אל תדברו, אל תעשו. סבתא בביתה, סימה בביתה. סבתא בבית, אוצר בבית. רואה איזה גרב קרוע, היא תופרת, מכינה קצת איזה סלט, מכינה... זה עוצרת בבית. סבתא בביתה, אוצר בביתה. סבא בביתה, פחה. אז זה צריך להיזהר. בכל מקרה, אתה רואה מכאן כמה אדם צריך לשמור את העיניים שלו בעודו איש, דף יוטט מסכת עבודה זרה, אשרי האיש, שלא הלך בעצת רשעים, דרשה גמרא, ואם לא הלך, איך עמד? אם לא עמד, איך ישב? אלא אם הוא עמד סופו, אם הלך סופו לעמוד, אם עמד סופו לישב, אם ישב סופו ללוץ, שנאמר ללצים הוא יליץ. ומילא צריך אדם להיזהר מאוד לא ללכת בעצת חטאים ולא לעמוד בעדת רשעים ולשמור על העיניים שלו בכל הכוח שלו. הנה עוד מעט השובבים לומדים את זה מיוסף הצדיק והפרשה שלנו, שלא רצה לשכב וצדה להיות אימה. דרשה הגמרא בג' עמוד א' ממסכת סוטה, ב-A עמוד ב' מסכת עבודה זרה, ג' בית סוטה, ה' עמוד א' עבודה זרה. הגמרא אומרת שמה, לשכב אצלה בעולם הזה, להיות אימה עולם הבא. אז מי שבאמת לא רוצה להיות קשור עם הגויה בעולם הבא, וזוהר כתב מפורש שהוא עדין בת ישראל שנבעלת לגוי. גם הוא קשור איתה כמו כלב. היה רבנו הארי פעם אחת נכנס אצלו איזה עבריין אחד. גביר, עזות, ידבר עשיר. נכנס אצלו לצפת, אומר לו הרב. יש לי שאלה, שאל אותו בהלכה, אמר לו כן, אבל לפני השאלה תדע לך שיש בך הרבה עוונות. אמר לו, איזה עוונות כבר, מה עשיתי? אמר לו, מה עשית? התחיל למנות לו את העוונות שלו, זה אמר חו מביא שהוא היה שם, הוא מספר, אמר חו מספר שהוא ראה. אמר לו, עשית ככה וככה וככה וככה, ובאת על השפחה שלך הגויה. אמר לו, את הכל עשיתי, מודה, באחרונה אני כופר. לא... עשיתי את העוון הזה עם השפחה הגויה. אמר לו, לא עשית? תביא לי את היד שלך. אומר המרחו, ועמדנו שם בתוך הבית מדרש, וראינו עין בעין, איך הרב מוציא מתוך הגוי הזה דמות של השפחה. הגויה שקשורה בו כמו כלב, עוד בחיים חיותו היא קשורה בו. היא מונעת לו את הפרנסה שלו. באה הפרנסה, היא אוכלת את הפרנסה שלו. והוא נשאר ריק. ראינו עין בעין איך הוא מוציא לו את הגויה. ועומדת מולו, ואמר לו, שוב, עדה, פתאום הוא מסתכל עליה, וואי, פטרישה, מה אתה עשה כאן? איך הגעת כאן?
מיד בא לברוח, אומר המלכוש, שהוא בא לרוץ בחוץ לברוח, תפס רבנו ארי את הדמות הזאת, וזרק אותה כמו כדור והכניס אותה בפנים. עוד הפעם נכנס, והיא בפנים נכנסה. אמר לו, מה אני אעשה, תוציא אותה רבי, למה זה נכנס בפנים? אמר לו, אתה יודע, אתה השם. הביא לו תיקון, כותב שמשהו עשה לו תיקון, עד שהוא הוציא אותה ממנה לגמרי. אתה רואה מכאן, וזה רק בעל הגויה. יש גם גוי שבעל יהודיה אותו דבר, קשור בו כמו כלב, עד שלא יעשו תיקון ולא יתפללו להקדוש ברוך הוא לבקש רחמים. יוסף הצדיק לא רצה לשכב אצלה להיות אמה. דרשה הגמרא בגדים שהלבישה לא שחרית, לא הלבישה לא ערבית. אמרה, מה יש לבחור הזה? הוא לא מסתכל עליי. למה לא מסתכל? מה יש? אני לא יפה? יש את פוטיפר יפהפייה איתה. הייתה יפה, מדרש אומר, קראו אותה זוליקה. יש מרוקאית נראה לי, זה לא זוליקה? מרוקנת. זוליקה, היא הייתה בעץ, לא? ודמות דיוקנו של אביו בא לו בחלום. אומרת הגמרא, תנא מלמד שאלו שתיהם למיטה, בא לו דמות דיוקנו של אביו, אמרה לו, יוסף, יוסף, עתידים אחריך להיכתב על אבני החושן, רצונך שתמחק מהם ותקרא רואה זונות, שנאמר רואה זונות יעבד און. וכבר הזכרתי לכם שהחושן המשפט יש לו 12 אבנים כנגד 12 שבטים, ראובן שמעון לוי אותן פתדה ברקת, יהודה שכר זבולון נופח ספרי ויהלום דן נפתלו וגד השם שבו והחלמה אשר יוסף ובנימין תרשיש שואה משפה. כנגד 12, כנגד 12. אם אתה נופל איתם, מוחקים אותך משם. מיד ויפוזו זרועי ידיו, מיד אביר יעקב. אומרת הגמרא, הלך אחורה, לא רצה אותה. כי באה לו הדמות של אבא שלו, הזהירה אותו. הזוהר מפרש בפרשת תצווה, אבא שלו בכלל נמצא בכנען. מה בא אבא שלו? איזה אבא שלו? הוא בכנען, מה אתה אומר שאבא שלו בא להזהיר אותו? אלא מתרץ הזוהר שזה לא היה אבא שלו, דמות דיוקנו של אביו, לא אביו. אביו לא יודע שהוא חי. אחר כך כשתבוא איזה סרח בת אשר ותנגן במנדולינה, עוד יוסף עוד חי, עוד יוסף חי, באו יגידו לו, עוד יוסף חי, ראינו אותו, והוא שולט על ארץ מצרים, ויפג ליבו כי לא האמין. לא, איזה חי, מה חי, מה אתם עוד הפעם באים לפתוח לי את הפצעים? הוא גם ככה היה לו קשה מאוד, והפקד בנו ימים רבים, קרנה קטונת בן חי, קטונת בני, חיה רעה, חלטו טרוף טורף יוסף, ולא האמין. אחר כך, מה שכתוב שמה, אצל זה, הראתה, הראו לו תקטונת פסים, והוא הצטער על זה. נו, אז היה לו צער גדול ליעקב אבינו, על זה, על זה שבן שלו יוסף הלך. סרח בת אשר התחילה לנגן במנדולינה שלה. עוד יוסף חי, עוד יוסף חי, והוא אומר, מה זאת אישרה? מה עכשיו יש לה עכשיו עוד יוסף חי? עד שנכנס לו לאט לאט עם המוזיקה שהבן שלו יוסף חי. וירא את עגלות הצו אשר שלח יוסף, ותחי רוח יעקב אביהם. אומר הזוהר, מיד נחתה עליו, זוהר פרשת וישב קופתת זין, ישר נחתה עליו הרוח, ומיד התחיל לשמח, עוד יוסף בני חי, אלך הראינו בטרם עמות. ואז ויאמר אלוהים ליעקב במרות הלילה, יעקב, יעקב, אל תירא מרדת המצרים, אנוכי ארד עמך מצרימה, ואנוכי ארדך גם עלו. למה לא דיברת איתו לפני? למה 22 שנה אתה מחכה שהוא ירד למצרים, ואתה אומר לו עכשיו, יוסף ישית ידיו על עיניך? דבר איתו לפני, אחרי שנה, אחרי שנתיים, יעקב נביא היה. למה לא התייחד איתו הדיבור 22 שנה? למה? כי הוא היה בצער. אדם שהוא עצוב, אין שכינה שורה עליו. למדנו את זה מיונה הנביא במסכת סוכה בדף נון, למדנו את זה מדבורה הנביאה בדף סמך וב מסכת פסחים, מאלישע הנביא בדף למד מסכת ברכות, למדנו את זה מיעקב אבינו בזוהר וישב קוף פי, למדנו את זה בהרבה מקומות, זוהר ויחירש למד א', יש לזה הרבה מקורות שהנביא לא יכול להתנבא אם הוא עצוב, אבל אם הוא שמח, מיד ותחי רוח יעקב אביהם, ואז הוא מרגיע אותו, אל תירא מרדת המצרים. אז אתה רואה מכאן כמה זכות היה לי יוסף הצדיק והכל, כותב הזוהר, אמר רבי חזקיה, הזוהר וירא דף קופיוד. אמר רבי חזקיה, צפיתי בכל המדרגות למעלה בעליונים, ולא ראיתי מי שיש לו מעלה יותר גדולה ממי ששומר את הברית שלו. לא ראיתי. וממי אתה למד? מיוסף הצדיק. שלא רצה להיות עם אשת אדוניו, ובסוף מה היה? קדוש ברוך הוא הרים אותו למעלה, הורזרו על הצדיק, אומר הבן איש חי, זה רמז ליוסף הצדיק. הרים אותו ורומם אותו. כי הזוהר כותב בפרשת שמות, פרשת ויקרא, דף תתוו. אמר רבי שמעון, מיצר הרע עוזב את הכל, לא מסית אותך, תלמד תורה, תעשה צדקות, הכל, אבל את הברית תפגום. ואם הוא פוגם את הברית, אז אמרנו זה יסוד, כל הבניין מתמוטט. ולכן אדם צריך הרבה, הרבה לבכות, לא רק עליו, על הבנים שלו.
ברור שאין אקסס לאינטרנט, אין גישה לאינטרנט, אבל גם בלי גישה לאינטרנט הוא צריך לפקוט על הבנים שלו. מי יודע אם לא יבוא איזה חבר, יראה לו איזה משהו בפלאפון שלו, יראה לו איזה גיהנם, הילד ירד לתאומות. כמה אנשים חזרו בשאלה מהשטויות האלה? איזה שאלה? אין איזה שאלה. אמרתי לכם כבר כמה פעמים שהראש הישיבה שלי היה חברותה שלי הרבה שנים. שמשמור אותו הרב צבי יוסף בן פורת שליטה. אז הוא, שמאריך ימיו בטוב ושנותיו בנעימים. אז הוא פעם אמר לי, מאיר, אין דבר כזה חוזר בשאלה. איזה שאלות יש על הקדוש ברוך הוא? בוא תשאל. בוא תשאל. בוא, נפתח, פתחין ספרין ומתנחמין בגלותה, נפתח ספרים נראה. אין מושג חוזר בשאלה. יש מושג חוזר בתאווה. מיד תראה איך שהוא עוזב את הדת, הולך לעשות עבירות. ויסעו מהר סיני ויחנו בקברות התאווה. מיד עוזבים את התורה, חונים בשטויות שלהם. והכל אומרת הגמרא בסנהדרין סמך ג' יודעים ישראל שעבודה זרה אין בה ממש. אז למה הלכו לעבוד עבודה זרה? להתיר להם עריות בפרסיה. לעשות מצעדים ברחובות של ירושלים, וזה לגיטימי, אין בעיה. זה עכשיו, עוד מעט, הנה, עלה ביידן לשלטון בארצות הברית, והוא דמוקרט. אתם יודעים מה זה אומר? חתול יכול להתחתן עם כלב, ואדם יכול להתחתן עם שור, ואת הכל הם מתירים, הכל. מותר הפלה בגיל, בחודש שישי, חודש שישי מתירים הפלה, חודש שישי זה תינוק, זה רצח, והכל הם מתירים, הכל, העיקר תבחרו בנו, הכל. לעומת זאת טראמפ הוא יותר מהשמרנים, אז קצת העולם שם עוד קיבל קצת צורה. עכשיו ההוא ביידן עלה והוא בכלל דרוויש חצי רגל בקבר, כבר זקן מת, והעוזר שלו אנטישמי שונא יהודים, אז לך תדע מה יהיה, לך תדע. זה הפכו את העולם, התירו לכאן נישואים של גבר עם גבר, ורצו עוד להתיר את זה גם כאן בארץ, ואם לא השם ירחם עלינו. הנה עכשיו הם עושים סגר מחר, מישהו אמר לי, אני לא מבין בכלל מה הם מפרסמים מתי הסגר. יש לנו לוח מועדי ישראל, אנחנו יודעים לבד מהלוח הזה מתי הסגר. כל פעם בלוח של המועדים הם עושים סגר. תעשו את זה בארמדן, תעשו את הסדר שלהם. לא, אין, אתה מבין ככה זה. אז עד מתי? מי נתן משיסה יעקב וישראל לבוזזים? הלא זה השם חטאנו לו. זה הכל מהחטאים שלנו. אם אדם ישמור על הקדושה שלו, על החלקת אלוקים הקטנה שלו, על הצניעות של אשתו, על העיניים של עצמו, יתפלל על הילדים שלו שלא יביא אותם לידי ניסיונות, תאמינו לי, יש לי ילדים קטנים, אני כל היום, כל תפילה אני מתפלל עליהם שישמרו את הברית. והם קטנים, עדיין להם בר מצווה. וכל הזמן נתפלל שישמרו את הברית, שיתחברו עם רבנים טובים. לפעמים אתה שולח את הילד לישיבה, הוא חוזר לך הפוך. בא איזה מישהו נוגע, איזה מישהו עושה, איך תדע שמשמור, העולם משתגע. ואחרי זה רוצים לספר על הרב הזה? זה מויסר, אסור, אז מה אתה רוצה? מה אתה רוצה, שהוא ימשיך להרצוח נפשות של ילדים? מה מויסר? אומרים לך, לא, זה מויסר, נסגור את זה בינינו. סוגרים את זה בינינו, היה כזה סיפור במיאמי, שאיזה רבי אחד שמעביר שיעורים, היה לו איזה משהו עם ילדה, עם החברה של הבת שלו. ואחרי שלא רצו למסור את זה למשטרה ולעשות בלגן, הבריחו אותו לקנדה, ובקנדה עוד הפעם עשה את אותה עבירה. אין תקנה, אין, יש אנשים שאין מה לעשות איתם. אחרי זה אתה תגיד זה מויסר. אבל הילד הזה, כל הילדים האלה שהוא הרס להם את החיים, עכשיו הם לא יודעים ממה הם, הם לבן או שחור, הם כולם מבולבלים כבר. מי עשה את זה? אם אני אספר לכם סיפורים שבסוף הדרשות אנשים באים אליי לבקש תיקונים, האוזניים שלכם תצלנה מחוריהן, אני אומר לכם, העיניים תצלנה מחוריהן והאוזן תצלנה משמוע. לא תאמינו, לא תאמינו איזה תיקונים. אנשים חרדים עם כובעים, עם פאות באים לבקש תיקונים. אשריהם קודם כל שחזרו בתשובה ורוצים תיקון. זה כבר מדרגה. וכמה כאלה עם חרדים וכובעים ושחורים והכל לא באים לבקש תיקון? ולא יודעים בכלל שהם צריכים תיקון? מה, אני אומר לכם, לא תאמינו למה שאני אספר לכם, אם היה אפשר לדבר, לא תאמינו איזה שלי, שזה. אז פלא שיש קורונה. הם עלינו אוהב אותנו, הוא יגאל אותנו גם שאין לנו זכות. יביא לנו את הגאולה בחסד ולא בדין. אז אין ברירה, אבל כל אחד מה שהוא יכול חייב לעשות, להתפלל על הילדים שלו שישמרו את הברית, ישמרו את העיניים, יתחברו לרבנים צדיקים, ירא שמיים, עם שידוכים ירא שמיים, עם משפחות ירא שמיים. זה לא פשוט, לפעמים אתה מגדל ילד, ירקת דם, ירקת לגדל את הילד, בסוף הוא הולך לך עם איזה אחת שהפכה אותו להיות חילוני כמותה. נו מה תעשה?
ואין לך שליטה על זה, אין שליטה. ברגע שהוא ראה אותה בשידוך אחד, זהו. לכן יש הרבה כאלה שנזרים, ולפני שהם נותנים לילד שלהם לראות איזה שידוך, הם עושים חקירה על המשודך. וחוקרים, ושואלים, ועוד הפעם, ובודקים, ועם הרבנים, ועוד הפעם, ועורבים, עושים אמבוש, עורבים למשודך בבית מדרש. הוא נגיד לומד בישיבת מיר. אז האבא, שאמרו לו על הבחור פלוניה, הוא שם עם המשקפיים, הוא יושב בבית מדרש, קורא, אני יודע מה שקורה, ומסתכל על הבחור, איך הוא לומד? עם כל רגע קם, עם דחקות, עם צחוקים איתו, אם הוא מקשקש, כמה זמן הוא אוכל? מבזבז את הזמן שלו, הרבה זמן באכילה, בשינה, כמה, איך הוא שומר על הסדרים? כל זה, אתה בודק, זה הבת שלך, מה? בשר מבשרך, לא תדאג. ואם היא תראה אותו פעם אחת, אחרי זה להגיד לה לא, לעולם זוכר את מעשה הראשונה. תמיד היא תזכור את ההוא, ואבא לא הסכים לי להתחתן איתו, ותסנה את האבא שלה, כמה הוא עשה בשבילך. ותזכור לו ולא תשכח לו בשביל מה. בשביל זה אדם צריך להיות חכם כל צעד בחיים דעת תורה. איך עושים דעת תורה? תפילות, כל הזמן להיות תפילות. תראה יעקב אבינו עליו השלום, ברח מאסף פגע בלבן, ברח מלבן פגע בדינה, פרח מדינה פגע ביוסף, ברח מיוסף בא בבנימין, הלך בנימין, הלך שמעון. כל הזמן רק צרות, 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 וי וי וי. בסוף גם את הצאצאים שלו, ואתה הראה אותי אלוהים גם את זרעיך. מה זה את זרעיך? אלה שעתידים לצאת ממך, מנשה ויהו, עובדי עבודה זרה רשי כותב. אז מסכן יעקב, כל החיים שלו היה בצער עצום, שם בחן אותו כי אהב אותו, אבל עדיין אתה רואה מכאן שהשם הרים אותו להיות בחיר האבות, יותר גדול מאברהם ויותר גדול מיצחק, מכל היסורים שהוא סבל, כי יסורים ממרקים את האבון של הבן אדם, אבל תמיד התפלל. ועל זה כתוב הישב יעקב, ביקש יעקב לשב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. מה, יוסף היה רגזן? מה זה רוגזו של יוסף? בוזיס דוס. קפס עליו רוגזו של יוסף, אלא מאי? רוגזו של הסמך מם שהתגרה ביעקב דרך יוסף. למד יוד למד יוד תף, זאת היא הקליפה הנקבה. אמרתי לכם פעם, ככה קוראים אותה, למד יוד למד יוד תף, הוציאו רוגיות על שמה גלילית. זה רוגיות על שמה. אז מישהו אמר לי, תשמע הרב, כתוב בזוהר שאם מריחים את הנר של ההבדלה, זה מציל אותך מהפלונית. אמרתי לו, זה לא כתוב בשום מקום בזוהר. הוא אומר לי, תעשה רגע, תפדפדף. אמרתי לו, אני לא צריך לדפדף, אני אומר לך, זה לא כתוב. הוא אומר, אז מה, לא לעשות? אמרתי לו, תשמע, אני לא ראיתי דבר כזה בשום מקום שכתוב את זה. נראה לי זה המצאה של איזה מישהו, אבל למד יוד למד יוד תף, ראשי תיבות, לא יועיל, לא יזיק, תנסה. תנסה, תריח ותגיד לנו מה. אבל רק את האשם של הזה, לא דברים אחרים להריח. אז זאת היא למד יוד למד יוד תף, התגרתה ביעקב דרך דינה. דינה היא נוקבה, דינה היא נקבה. אז מה עשתה השטן נקבה? הלכה דרך דינה וגרמה לשכם לאנוס אותה. ויעקב לא נשבר, התאפק, חיכה שהבנים שלו יחזרו מן השדה, חרה לו מאוד על הנבלה שנעשתה בישראל, וכן לא יעשה לבת יעקב, היה לו צער גדול, והיה מאופק. אחר כך, סמך מם ראה שאשתו לא הצליחה להפיל את יעקב מהמדרגה שלו, כי הוא לא אמר, ריבון העולמי, מה? איפה? בת שלי, מה? בבת שלי אתה מתעסק, ריבון העולמי, למה עם הבת שלי? מה, אם אני חטאתי, אז אני צריך לקבל את המכות. למה הבת שלי? הוא שתק. וידום אהרון מקבל בהכנעה את כל היסורים. יש אחד שמקבל בהכנעה את כל היסורים, אבל רק מקטר. זה לא נקרא לקבל בהכנעה. לקבל בהכנעה, ברוך השם. נגמר הסיפור. לא להתחיל לתרם, טר, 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 טר. כמו טרקטור. לא, קיבלת? אומר המדרש, אדם שלא מקבל איסורים באהבה, לא רק שהם לא מחפרים לו, כופלים אותם עליו. אז מה אתה צריך את זה? יעקב שתק, ראה סמך מהם שאשתו לא הצליחה להפיל את יעקב, הלך הוא וגרם לכל המחירה של יוסף עם השנאה. זה גם מילת העילות שעשה כדי לקיים את גר יהיה בזרחה בארץ לא להם. אבל סמך מהם נכנס פה. לכן אתם רואים, קפץ עליו רוגזו של יוסף, זה רוגזו של סמך מהם שהתרגז שיעקב לא נפל מהמדרגה שלו אחרי מה שנעשה עם הבת שלו דינה. התרגז סמך מהם, התעסק עם יעקב דרך יוסף. כי לא הצליחו על יעקב, כי יעקב זה קו האמצע, הוא היה שלם, איש תם. שאדם הוא תם, אי אפשר להזיק לו כלום, אי אפשר לעשות לו כלום. אולי לאחרים שסובבים אותו, אם יש להם
בעוון כן יכולים לתפוס אותם הקליפות, אבל אם אתה נקי, אי אפשר לעשות לך כלום. וכיוון שיעקב הוא תם, קליפה לא הצליחה עליו. אז היא ניסתה דרך הבן שלו, דרך הבת שלו, דרך... אתם רואים שעשיו ולבן ניסו להזיק לו, לא הצליחו. 10 מונים, 10 מנדס העבותה, 10 קליפות של הסיטרה אחרא כילל אותו לבן, ולא הצליח עליו, כי הוא תם, הוא נקי, הוא שלם. אז ליעקב אפשר היה לעשות כלום, לא דרך הקליפה שעשה את זה לבן, ולא דרך מכות שעשה את זה עשיו. אז ליעקב אי אפשר. הסמך מם ולילי ראו שאי אפשר על יעקב, אמרו נלך דרך הילדים שלו. ואז באו דרך דינה, דרך יוסף, דרך שמעון, דרך בנימין, כדי להפיל את יוסף מהמדרגה, והוא היה דפוק אש בהקדוש ברוך הוא. עם כל הכוח, עם כל הקושי, עם כל הצער, היה דבוק אש. זה הרב חידה כותב, פרשת וישב, תראה עוד שנייה רמז להצרות של יוסף, להצרות של יעקב. וו, וישב, וו, זה... יוסף, עוד שנייה זה וו. יוד דינה, עוד שנייה זה יוד. שין עשיו, עוד שנייה זה שין. ובית, מה זה? לבן, עוד שנייה זה בית. תראה שאותיות שני שב. וזה מסודר לפי הסדר, מלמעלה למטה. הכי קשה. לבן, כי לא היה אכפת לו על עצמו, אבל הילדים של הבן אדם הכי צער יש. ככם אליי ואברכם, אומר יעקב אבינו ליוסף בפרשת ויחי, תביא אותם, והוא לא מברך אותם. הוא אומר, בוא אני אברך אותך. והוא לא מברך את יוסף, הוא מברך את הילדים שלו. מכאן אמרו חכמים, אתה רוצה לברך בן אדם, תברך את הילדים שלו. בכל אדם מתקנה חוץ מבנו ותלמידו. יש לו נחת שהתלמיד שלו הופך להיות יותר גדול ממנו. יש לו נחת שהילד שלו הופך להיות יותר גדול ממנו. אתה רוחס ושלום לקלל בן אדם, אתה מקלל את הילדים שלו, הרקת אותו. הרקת אותו. תקלל אותי, למה את הילדים שלי? היה פעם שתי סקנות בירושלים כאן, היו רבות אחת עם השנייה. כל פעם זאת היא מקללת, זאת היא מקללת. אז היא קללה אותה פעם אחת, אמרה לה, יהי רצון אנשור לך כל השיניים שלך, ולא יישאר לך אלא שן אחת כאן. העירים הגבות אמרה, ווילי ווילי, נו מלא, הורדת לי את כל השיניים, אבל למה השארת לי שן אחת כאן? אמרה לה, כדי שתרגישי מה זה כאבי שיניים. שיהיה לך חורים בשיניים גם כן. אתה רואה מכאן לפעמים שצריך להיזהר בכללות, גם בכללות של הילד, שמקללים מישהו את הילדים שלו, זה הכי כואב לו יותר מהכל. יעקב היה עייף מרוב הצרות, ואמרה רחל אמנו, דרך נשים מולי, הייתי בהיראני, היינו, מה זה דרך נשים מולי? יש לה את המחזור החודשי שלה, אז היא לא יכולה לרדת מהקר של הגמל. אני לא מבין, אבל היא בהיריון בבנימין. היא בהיריון בבנימין, אז איזה דרך נשים מולי? שאלתם, הבנתם את הקושייה? מה אתם אומרים? לא, היא הייתה, יעקב אבינו ידע שהיא כבר בהיריון, אז הוא לא רצה, הוא ידע, הוא לא רצה שהילד האחרון ייוולד בחוץ לארץ, כי ילד, הוא ידע שכשיוולד 13 שבטיה, כל ה-12, אז תרד עליו שכינה ומיטתו שלמה. הוא אומר, אני לא רוצה את המעלה הזאת בחוץ לארץ, אני רוצה בארץ ישראל. אז הוא ידע שאשתו כבר נפקדה. אז היא כבר נפקדה. אז מה היא אומרת לאבא שלה, דרך נשים מולי, אני לא יכולה לרד? מה? מה אתם אומרים? לא רצתה שהוא יהיה סנדק. תהיה בריא אתה עם הסברות שלך, מאיפה אתה מביא את זה? איפה כתוב? בקוראן? איפה כתוב? מה אתם אומרים? קושיה. עכשיו, מה התירוץ? או שלא ניכר עדיין הוא ברא, לבן עוד לא יודע. מה? לא הייתה בחודש תשיעי. אז לא ניכר, אז לבן יודע. או שגם אישה היא לא מסולקת דמים. 3 חודשים ראשונים צריך להיזהר בזה ביום של הפקודה שלה. ביום שהיא צריכה לקבל את האורח, שאורח בזמנו בא. צריך להיזהר ב3 חודשים ראשונים, אפילו שהיא כבר בהיריון, היא עדיין יכולה לראות. אז היא ציפתה שאבא שלה יבין שגם שאני בהיריון, עדיין אני ראיתי מה שראיתי, את האורח, ואמרה דרך נשים מולי. היא מצבת קבורת רחל עד היום, איך זה קשור אלינו, מה זה קשור לפרשה שלנו, כי זה כבר היה, איך זה קשור אלינו? כתוב בתיקוני הזוהר, תיקון ו' דף כ' א', שמשיח בן דוד יבוא לקבר של רחל אמנו, ומשיח בן יוסף יבוא גם הוא לקבר של רחל אמנו. שתי אנשים בדור הזה שהם לא יודעים בכלל שהם המשיחים.
יבואו לקבר של רחל, עכשיו יש סגר, אז בטח הם לא יכולים לבוא. אבל כשלא היה סגר, יש מציאות ששני אנשים סתם באו לקבר רחל. שתי אנשים, אנונימים, הם בעצמם לא יודעים שהם המשיחים. יש להם נשמה, עוצמה, מטען רוחני של נשמה מאוד מיוחדת, שנכנסו לקבר של רחל, שתיהם, זה מתפלל בצד הזה של הקבר, זה מתפלל בצד הזה, ואלה שתי המשיחים. ואם יהיו ישראל זכאים, יצא אורות, ותזכה אותם שיתגלה להם המישן, המשימה שלהם בעולם. והיא אומרת, מי יתנן עם אלון אורחים? מי ייתן לי זמן שכבר שתי האורחים, משיח הזה והמשיח הזה, שתיהם יבואו ויהיו ביחד, ייכנסו לתוך הקבר המתחם שלה. והיה ויוסף דיבתם אל אביהם, היו, מה אמר להם? אוכלים עבר מן החי. טוב, זה ברור בספר יצירה, סנהדרין סמכי. ועוד מה אמר? נותנים עיניהם בבנות הארץ. What? מה? ראובן היה מסתכל על בחורות חס ושלום? אלה שבטייה, אלה צדיקי עולם אלה. מה זה נותנים עיניהם בבנות הארץ? מה רש"י כותב כאן? איזה קושיה עצומה. כאילו הם היו נותנים עיניהם בבנות הארץ? מה, הם היו מסתכלים על בנות חס ושלום? הגמרא אומרת במסכת פסחים שכל מיטתו של יעקב שלמה לומר לך שכל השבטים כולם צדיקים, ואפילו שמעון שהיה כולו דין, שלא סתם לקח אותו יוסף והכניס אותו ויעשרם לעיניהם, ויעשרו לעיניהם, דווקא לעיניהם, אבל אחר כך פתח את השערים. אפילו כולם היו צדיקים. אז מה זה היו נותנים עיניהם בבנות הארץ? מה אתה מתרץ, משה? מה לעתיד? מה אתה אומר, איזה לעתיד? עזוב, משה, עזוב, זה גם את התירוץ שלך נבין לעתיד. אולי, שיבוא משיח, אז נבין את התירוצים. קושיה, איך מסתכלים בבנות הארץ? בואו תסבירו לי, נו. אין תירוצים? איך מסתכלים בבנות הארץ? אתה מדבר על הקדושי העליון. מלא, עבר מן החי הם אוכלים. זה באמת לא היה עבר מן החי, ספר יצירה הניח את דעתנו. איך אוכלים עבר מן החי? לא יכול להיות. אבל מסתכלים על נשים, נותנים עיניהם בבנות הארץ? אז הרמק נרגש מיד בסוגיה הזאת. לא בנות. מבנות הארץ. בנות, זה לא בנות. אז מה זה? בנות ירושלים. יעני, בניין ירושלים? טוב. רק על ירושלמי, טוב, יופי, תמשיך, מדחי אל דחי. טוב, מה אני אגיד לכם, חיפשתי על זה תירוצים במפרשים, לא ראיתי, אם תראו תירוצים תגידו לי, איך יכול להיות שהשבטים מסתכלים על בנות הארץ? מי תיר? רק מה שמצאתי זה את הרמק, והרמק כותב שכוחות הדין האחוזים במלכות, המלכות היא נקראת ארץ. כל מקום אתה רואה שהמלכות נקראת ארץ. וכוחות הדין שאחוזים בה ויוצאים ממנה נקראת בנות. כי בנות הם תמיד דינים. בנים הם חסדים. לכן הגמרא אומרת, בת באה לעולם, מלחמה באה לעולם. בן באה לעולם, שלום באה לעולם. מלחמה באה לעולם. אז עכשיו, יש גם בנות שהן שלום. ויש גברים שהן מלחמה. אבל באופן הכללי. עכשיו, שאלה. אומר הרמק, בנות הארץ אלה כוחות הדין שיוצאים מהמלכות שנקראת ארץ. בנות זה כוחות דין, זה בנות. והם יוצאים מהארץ, מהמלכות. וכשהאחים הקדושים היו מתבוננים בבנות הארץ, אין הכוונה לנשים חס ושלום ולצדיקים, לא הסתכלו בשום דבר. הרי תחילת השיעור דיברתי עם לכם כמה צריך לשמור על העיניים. אלא מה הם היו עושים? מתבוננים ומעיינים בכוחות הדין שנקראים בנות שיצאו מהמלכות שנקראת ארץ. ככה מבאר הרמק. לזה התכוונת? בנות ירושלים? בסדר, אין בעיה. מה שאתה אומר. עכשיו, השאלה עכשיו, ותתפסהו בבגדו. זאת הממזרתה, אשת פוטיפר, תפסה אותו בבגד שלו ואמרה לו שכבה עימי. זו בפרשה. ובאה לו דמות יוקנו של אביו, ויעזוב בגדו ביצא, השאיר את הבגדים שלו, כי ידע שהבגדים שלו הם אלה שגרמו לו. היה והוא נער, את בני בלעד, נזלפן אשי אביו. אדם שהוא נער, מה עושה? מסלסל בשערו, עושה לעצמו רולים, משפשף בעיניו.
סדר, הכל, מסתכל, הכל טוב. מה הוא מתגייס? אדם צעיר, בגדים, ברסלינו, נוצה. ראיתי איזה אחד חושב, הוא קובוי. שם לך נוצה ואחד אבן. يعني فكسلان مش ياسل على العين ومتلبش لها صمود ومتلبش لها يפה ببغدادين بخيصونيات تفسا אותו ישت פוטיפר وتتفسهو ببגדו ببشات تفسا אותו ببغدادين بو شخبايمي ده ببشات אבל ברמז של העניין איפה הצליחה לתפוס אותו? בגלל שהוא היה מסתכל על הבגדים, בגלל שהוא היה מסתכל על חיצוניות, ותתפסהו בבגדו, בגלל שאתה בחיצוניות אתה מסתכל, שמה הצלחתי לתפוס אותך. אם הוא היה מזניח את עצמו קצת, דרויש, פאה אחת ככה, פאה אחרת ככה, לובש 3 ב-10, מה שמוצא בשוק מחנה, זה, שם זה כבר לא 3 ב-10. אבל לובש ככה, היא לא הייתה מסתכלת עליו. מה, הייתה מסתכלת עליו? לא הייתה מסתכלת. אבל איך היא תפסה אותו? בבגדו. היה מתלבש, יפה. היה מסלצל בשערו והוא נער את בני בלעה, את בני זלפה, עושה מעשה נערות. אז כשהוא כמעט נפל והפסיד את המדרגה שלו, הבין למה בא לי הצרה הזאת מהבגדים? ויעזוב בגדו בידיו ויצא החוצה. לא רוצה את הבגדים, עשה תשובה גם על הבגדים, גם על סלסול השיער, גם על השפשוף של העיניים. הבין שהעולם הזה זה אבל אבלים. אדרבה, ככל שאדם יותר יפה, יותר משקיע על עצמו, יצר הרע יותר בעליו. אז עדיף להיות אכול בצל ושב בצל. תהיה יותר רגוע. הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, שורות ונחמות. מי שרוצה ספרים USB נמצא אצל אהרון בחוץ. רבי חנניה בן קשיא רוזמי רצה, הקדוש ברוך הוא יזכה לברכה, חרבה להם תורה ומצוות, שמרן עליה חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.